אהלן חברים, ניצן, טעמים של טיול, והיום נדבר על לענת המדבר. כאשר אנחנו מטיילים במדבר באזורים עם אדמות ראשיות, לפעמים אנחנו מבחינים באיזה שיחים פשוטים כאלה, עם עלים שנראים כמו קוצים, לא מרשימים במיוחד ואנחנו מתעלמים מהם. אבל שם בדיוק נמצאת לענת המדבר, שהיא צמח מרפא מדהים באיכויותיו. לענת המדבר. עלים קטנטנים וגלדניים, אבל אם תמוללו אותם, תריחו את ריחה. לענת המדבר נקראת גם ארטמיסיה, והיא קרובת משפחה של השיבה, שכבר דיברנו עליה בסרטון אחר, והחומר הפעיל בה נקרא ארטמיסינין. החומר הזה בודד ונחקר ומשתמשים בו לטיפול במלריה, אבל לאחרונה גם התחילו לחקור אותו בכל הנושא לטיפול וריפוי של סרטן. יש כבר מספר מחקרים שמראים את הקשר בין טיפול וריפוי של סרטן או שיפור איכות חייהם של חולי סרטן כאשר הם משתמשים בארטמיסיה. ארטמיסיה נקראת גם שייח, ויהודי המזרח השתמשו בה לטיפול בשלל מחלות, וגם הבדואים בנגב. עיקר שימושה היה טיפול בכאבי בטן ומחלות מעיים, אבל גם טיפול בהורדת חום ובשיעול ודלקות עיניים והרחקת מזיקים. אז אם הסרטון הזה על ענת המדבר יצר אצלכם סקרנות והוסיף לכם ידע, אני אשמח שתשתפו אותו גם עם אחרים.